בשנת 98 קיבלתי מינוי על הבית ספר הזה. היה בית ספר כל כך קשה. אחרי 18 שנים אני גאה להגיד שאנחנו הצלחנו בבית הספר, אני כמנהל, צוות מורים, להגיע בית הספר להמקום שאני תמיד חלומתי להגיע אליו. בשנים האחרונות אנחנו עסוקים בפרויקטים חדשניים, למשל הפרויקט של מנהיגות צעירה בחצר פעילה. התלמידים הם בעצמם מנהיגים את קבוצות התלמידים. לא יהיה אלימות, לא יהיה רעש, וזה מרוויח באישיות שלהם. יש פרויקט נוסף, זה על העניין של רובוטיקה. ראיתי כמה התלמידים נתנו מחשיבה שלהם והתקדמו בזה. בית הספר הולך בדרך הנכון, ואני מקווה שנגיע לבית ספר כמו שתמיד חלמתי, מרכז להכשרת תלמידים, ושהתלמידים יהיו מוכנים להתמודד עם החיים בחברה שלהם אחרי שהם יסיימו את בית הספר. אינטראקטיבית בה התלמידים מקבלים הזדמנות שווה להפיק את המיטב מיכולותיהם השונות. מנהל בית הספר מספר כי בעקבות התוכניות השונות השתפר מאוד אקלים בית הספר והקשרים עם החברה הסובבת, וההורים התעמקו והתחזקו. בית הספר מקדם מפגשים רב-תרבותיים בפרויקט קבלת האחר, בו מתנדבה ולקבלת פרס החינוך לשנת הלימודים תשע"ו. חסן בבקשה. בית הספר על שם זיו ומרקס בניהולו של מר יורם חיים. בית ספר זה הוא בית ספר תוכניות סיוע שמאפשרות לכל ילד להתבטא ולהצליח. החינוך בירושלים, ברכות לזוכים, סעו בזהירות וערב טוב.